טוב, תקשיבו, אני חייבת להמליץ לכם על הספר הזה. קוראים לספר השפעה הפסיכולוגיה של השכנוע, והספר הזה הוא מדבר על איך אנחנו חושבים שאנחנו מקבלים כל מיני החלטות, שבעצם אנחנו לא מקבלים את ההחלטות האלה, ופשוט יש מישהו שמפעיל עלינו כל מיני מניפולציות שאנחנו אפילו לא מודעים אליהם, והוא מדבר על איזה שיטות יש לנו בעצם לעשות דברים שאנחנו לפעמים אפילו לא מודעים להם, ולא מודעים אפילו לסכנות שלהם, ואנחנו לא מפעילים שיקול מחשבה, כי מי שמדבר איתנו מפעיל עלינו כל מיני דברים. אז אחד הדברים בעצם שקראתי, הדבר האחרון, עוד לא סיימתי את הספר, אני יותר מבחצי שלו, אבל אני כבר למדתי הרבה דברים, ואחד הדברים שיש דבר כזה חוק הסמכות. חוק הסמכות אומר שלמשל, היה שם דוגמה שלקחו מרפאה מסוימת יש שם אחיות בבית חולים או באיזשהו מקום, ומישהו בטלפון התקשר ואמר, אני רופא, אני מוסמך, בלה בלה בלה. בקיצור, הוא הציג את עצמו כרופא של המחלקה, של המקום, והוא נתן את השם שלו, הוא לא התחזה למישהו עם שם אחר, הוא פשוט נתן את השם שלו, והוא אמר לאחות, תתני מינון למטופל הזה, והוא נתן לה מינון שהוא יותר גבוה ממה שצריך, וזה בכלל יכול לסכן מאוד את החיים, המינון והתרופה שהוא נתן. עכשיו, 90% מהאחיות עשו מה שהרופא אמר להם. 90% מהאחיות פשוט הלכו ועשו, כמובן שההפקה עצרה אותן רגע לפני שהם התכוונו באמת לתת למטופל את התרופה, אבל זה מראה לנו על כך שהאחיות לא סומכות על שיקול דעתן העצמאי, בגלל שהן אומרות, הרופא מומחה, וזה, אז הן מקשיבות לו, אוקיי? וזה לא דוגמה היחידה, היו שם עוד דוגמאות, וזה מראה לנו כמה, לפעמים כשאנחנו בעצם מקשיבים למישהו שהוא נחשב מוסמך, או מישהו שהוא באמת ידוע כמישהו מקצועי ופרופסור והכל, אנחנו ניקח אותו כדעה שלו היא נכונה, ואנחנו לא נערער בעצמנו על הדעה שלו, ופה זה יכול להיות ממש מסוכן. עכשיו, זה לא דבר היחיד, זה רק חוק הסמכות, יש עוד כל מיני חוקים, יש חוק החיבה, יש כל מיני חוקים, שבעצם גורמים לנו לפעמים לפעול בלי שאנחנו יודעים, והספר הזה יכול לעזור לכם בעצם להיות יותר מודעים לסיטואציה, וקצת יותר לפקוח את העיניים, ויותר לשים לב, וגם זה יכול אולי לעזור לכם בחלק מהמקרים לקחת את הטיפים שיש פה למקום יותר טוב. יש פה כמה דברים שאפשר אולי לקחת ולחשוב איך לייצר, לקרוא לאנשים ולעשות מה שאתם רוצים, אבל בצורה עדינה כמובן לא בצורה אלימה. אז אני ממש ממליצה על הספר, אני כבר סקרנית לקרוא, בא לי כבר לסיים את הספר הזה ולגלות עוד דברים. אני ממש ממליצה לכם לקרוא את הספר הזה, הוא עוזר להבין את האנושות, את האנשים.